שלום לכם מאיצטדיון בלומפילד, איזה אווירה, איזה צבעים, איזה יופי של קהל. איצטדיון בלומפילד מארח היום משחק עונה בליגה הלאומית. עוד מעט תקבל את המספר המדויק, משהו באזור של 16,000 צופים. זהו לירן רוטמן עם כדור הקרן, הכדור עולה, עולה, עולה! גול, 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 היה גול, היה גול! לדעתי היה גול, הכדור עבר את הקו. מה פוסק השופט? פוסק פנדל. על מה הפנדל אבל? כנראה ישראלי שם על קו השער שלו דחף את אחד השחקנים של הפועל תל אביב. רוטמן מול ישראלי, הנה השריקה, רוטמן! לא! לא! ישראלי שוער מצוין בפנדלים! מצוין! וואו, איזה התחלה! פנדל לא טוב, פנדל לא טוב, וברגע שישראלי גם יצא לכדור היה לו בלתי אפשרי. בלומפילד זה כוח, נכון? אין לאף קבוצה. רגע, טעות איומה של אלקוקי, הנה הכדור רוחב לקורה, שביט מזל, לא מוציא, עכשיו בועט החוצה. למה הוא לא נתן לבוסקילה? ובוסקילה אומר לו, למה אתה לא נותן לי? כמעט אנטוניץ' כבש. שחר פיבן רץ שם לאחד מהשחקנים, סתם לנגוח, אין טעם. כדור טוב של פיבן, קורין, וכמעט שער. שבירו מגיע שם, מקדים את מתן לוי, אבל לא פוגע לו, כדור טוב ברגל. לא מצליח לפתוח את הרגל מספיק, אם היה פותח טיפה יותר את הרגל, הכדור הזה היה הולך לפינה הקרובה. מה הוא יעשה? שחר נותן ימינה לרוטמן, רוטמן לוקח לשמאל, מעלה כדור לתור הרחבה, קורין מקדים. פנדל. יכול להיות שהיה פה עוד פנדל. בואו נראה איך הוא מקדים את ישראלי. לא, מסמן קרן. מה? לא יודע אם הייתה עבירה, לא יודע. עכשיו אני מסתכל ביציאה גרועה. יציאה לא טובה. יציאה גרועה, אבל אני גוני נאור, אבל נמצא שם מזל. הנה קניוק, אולי עכשיו מסירה טובה. מכניס את הכדור לבוסקילה. בוסקילה רגל ימין. וואו, מור בוסקילה, משם זה המצב שלו. לבוא מצד שמאל עם ימין ולהשחיל לפינה הרחוקה. מורגן מריץ את יזן הסער, מתגבר על בוסקילה, היה צריך להוציא את הרוחב טוב, והכדור מעל השער. רצה להרים, יצא על גג השער. יכול להיות שגם היום. הנה הגבהה, אדמס, הנה הנגיחה. דווקא מתן לוי הגיע, אבל היה נבדל, לא? כן. הנה ההזדמנות של חתואל. הנה צד שמאל, מקריץ'! כן! 1-0 הפועל תל אביב! בדקה 81, מילן מקריץ'. ומי בטירוף? חתואל בטירוף. המסירה של חתואל, השער של מקריץ' בדקה 81, שריקת סיום. הפועל תל אביב מנצחת את הפועל רמת גן 1-0 משער של מילן מקריץ' בדקה 81, וכרגע